היי לכולם, אני חן מזרחי, מחן במטבח, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין חיתוכיות ריבה, מתכון סופר פשוט וטעים. יש פה שני דברים, יש פה בצק פריך ויש פה ריבה, יש לכם את המצרכים לבצק פריך ויש לכם ריבה במזווה, אתם כבר בדרך הנכונה להכין את הבצק הזה, צ'יק צ'יק צ'יק, ממש תוך כמה דקות, ויש לכם להכין את הבצק, ויש לכם להכניס לתנור, ויש לכם אחלה קינוח, עוגה, איך שתקראו לזה, חיתוכיות מהממות, מעולות. אז בואו נעבור למצרכים שלנו, בעצם לבצק פריך. אני השתמשתי פה בריבה קנויה, אם אתם מכינים ריבה ויש לכם ריבה ביתית, אז עוד יותר טוב, אבל אני קניתי. אז בואו נעבור למצרכים של הבצק שלנו. יש לי פה קמח, סוכר, מלח, אבקת אפייה. יש לי פה חמאה קרה שחתכתי כבר לקוביות, תמצית וניל, מיץ תפוזים וחלמונים. ויש לי פה גם ריבה, צנצנת אחת של ריבת תות. אני השתמשתי בריבת תות, אתם כמובן יכולים להשתמש באיזה ריבה שאתם אוהבים. אני כבר עשיתי את זה עם ריבת תוכמניות, עשיתי את זה עם שזפים, עשיתי את זה עם דובדבנים, והכל הולך, הכל טעים. אז יש לי פה מאבד מזון, לתוך המאבד מזון אני מכניסה את הקמח, בעצם את כל החומרים היבשים שלי, את הקמח, את הסוכר, את המלח ואבקת אפייה. עכשיו זה בעצם בצק פריך שהוא עשיר יותר, הוא יותר דומה, הוא יותר עוגתי כזה מאשר בצק פריך פירורי, בצק פריך שהוא ממש קרנצ'י. וזה מה שאני רוצה בעצם, שזה יהיה בין בצק פריך לעוגה, וזה יוצא בצק מהמם, כל כך רך וכל כך כיפי לאכול אותו, אתם תראו. עכשיו אני מערבבת קצת את החומרים היבשים. עכשיו אני מוסיפה את החמאה הקרה, את הקוביות של החמאה הקרה. חשוב שזה יהיה חמאה קרה, כדי שהבצק שלי יהיה פריך. זה חשוב להשתמש בחמאה קרה. אני מפעילה עוד כמה, אני מפעילה את המאבד מזון בפולסים, בעצם עד שנהיית לי תערובת של כמו חול לח כזה. זהו, זה הכל, אפשר לראות שיש לי פה תערובת כזה, כל החמאה בעצם מעורבבת בתוך הקמח, וזה כמו חול לח כזה. עכשיו אני מוסיפה את כל החומרים הרטובים, את התמצית וניל, את המיץ תפוזים, שנותן איזשהו טעם כזה טעים לבצק. גם, זה חשוב, המיץ תפוזים. ויש לי פה שני חלמונים, אני משתמשת בחלמונים, החלמונים מעשירים לי את הבצק בעצם, כמו שאמרתי, אני רוצה את הבצק, בצק במרקם עוגתי כזה יותר, וזה מעשיר את הבצק ונותן לו יותר מרקם עוגתי מאשר פריך פריך. אני עכשיו מפעילה את המאבד מזון, בעצם עד שנהיה לי כל התערובת שלי מתחילה להיאסף לבצק, לכדור של בצק, אבל כמעט עד שזה הופך להיות כדור בצק, לא עד הסוף, כי אני אוהבת על המשטח עבודה לסיים את האיחוד של הבצק לבצק אחד. הנה, אתם רואים, הבצק כמעט מתחיל להאסף לי לכדור של בצק, פה אני מפסיקה, אני מוציאה את הבצק מהבד מזון ומאחדת לי אותו פה על המשטח לכדור בצק אחד. עכשיו ככה אוספת לי את כל הבצק לכדור. עכשיו, מה שאני עושה זה דבר כזה. אני אוהבת לחלק את הבצק לחצי, לא לשליש ושני שליש, לא לרבע ושלושת רבע, לחצי. ככה שיהיה לי שכבה של בצק, שכבה של ריבה ועוד שכבה של בצק, בדיוק באותו עובי כמו השכבה התחתונה. ככה אני אוהבת את זה, וככה זה הכי טעים לי לדעתי. אז אני מחלקת לחצי את הבצק. עכשיו, את החצי, חצי אחד של בצק, אני עוטפת בניילון נצמד ומכניסה בינתיים למקפיא. כן, כן, למקפיא, כדי שהוא יתגבש ויתקרר לי, וככה יהיה לי יותר קל בהמשך. הבצק הזה בעצם הולך להיות על השכבה העליונה של העוגה שלי, ואותו אני הולכת לגרד במגרדת, מגרדת רגילה שיש במטבח. וכדי שיהיה יותר קל לגרד את הבצק
במגרדת, אז צריך לקרר אותו קצת. אז אני מכניסה אותו למקפיא כדי שיקבל מכת קור כזאת, ואז אנחנו נמשיך פה עם הבצק השני. טוב, יש לי פה את החתיכת בצק שלי, ויש לי פה שני ניירות של נייר אפייה, ותבנית מלבנית בגודל בינוני, לא גדול, לא גדול מדי, לא קטן מדי, או אם אין לכם את זה, אפשר גם בתבנית חד פעמית, תבנית מלבנית בינונית, זה בדיוק הגודל שצריך לעוגה הזאת, כדי שלא תצא אהבה מדי ולא תצא דק מדי. אני פורסת את הנייר אפייה, ואת הכדור בצק השני אני פשוט מתחילה לרדד לי בין שני הניירות, למלבן שהוא בגודל של התבנית שלי. אוקיי. זהו, יש לי מלבן, זה לא צריך להיות מלבן ישר לגמרי, זה בסדר, אתם תכף תראו, אני אשר את זה בתוך התבנית. הורדתי את הנייר אפייה העליון, אותו אני כבר לא צריכה, עכשיו אני אוהבת לאפות את זה עם הנייר אפייה, כי אז אחר כך, אחרי אפייה, אני מוציאה את העוגה ביחד עם הנייר אפייה, זה יותר קל להוציא את זה עם הנייר אפייה, ואז אני פורסת בעצם לריבועים. עכשיו אני מנסה ליישר, עכשיו תראו, יצא לי קצת בצדדים, אני לא רוצה שיהיה לי בצדדים, כל מה שגולש לי לצדדים אני מורידה, ואני מיישרת בתוך התבנית ככה עם היד בצורה כזאת, זה בסדר שזה לא ישר, זה יסתדר באפייה, אל תדאגו, ככה אני מורידה מהצדדים ומיישרת. זהו, אני מיישרת עם הידיים כמה שיותר, שיהיה לי בעובי אחיד בכל הצדדים, בכל הבצק, בצורה כזאת. זהו, עכשיו אני לוקחת את הריבה שלי ופשוט תנצנת ריבה שלמה, אני מורחת לי על הבצק. אוקיי, רציתי להיות פה עם המרית הקטנה הזאת, זה הכי נוח. ויש לי פה ספטולה קטנה כזאת, גם בשיפוע, זה פשוט הכי נוח למורח את זה עם דבר כזה, ואני מורחת את הריבה על השכבת בצק. אוקיי, כל מרוח פה בשכבה יחסית אחידה. עכשיו אני מוציאה את החתיכת בצק השני שלי מהמקפיא. טוב, הבצק פה הספיק להתקרר לי טוב טוב במקפיא. כל השוק הזה של הקור שהוא קיבל במקפיא עשה לו טוב. עכשיו יהיה לי יותר קל לגרד את זה. אני אוהבת לגרד את זה על נייר, על הנייר אפייה שמקודם שמתי בצד. בצורה כזאת, ואז אני מפזרת על העוגה, אני מגרדת, אתם רואים, יוצאים כאלה חתיכות. טוב, גירדתי קצת, ואז אני אוהבת לפזר, כדי שזה לא יצא גוש, שלא יצא הר של גוש של בצק, אז אני ישר מפזרת, אני מפזרת בצורה כזאת אחידה, על השכבת ריבה, ושוב, אני ממשיכה לגרד, ומפזרת. טוב, גירתי את כל הבצק פה ופיזרתי אותו בשכבה כמה שיותר אחידה. ועכשיו אני הדלקתי את התנור מראש כבר ל-180, ככה תנור חם כבר, ואני מכניסה את זה לאפייה של בערך חצי שעה, 30-35 דקות, או עד שהשכבה העליונה משכימה לי, מוציאה, מקררת את זה לגמרי לגמרי לגמרי, אל תנסו להרים את זה מהתבנית לפני, או לחתוך את זה לפני שזה קר, ואחרי שזה קר לגמרי, אז אני פורסת את זה לריבועים יפים. בטעימים. אז אפייה בתנור, חצי שעה בערך, ואז אנחנו נתראה. טוב, הצרתי את העוגה מהתנור ונתתי לה, כפי שאמרתי מקודם, נתתי לה להצטנן לגמרי, ותראו קודם כל איזה יפה היא, איזה מהממת. איך הפירורי, הבצק פריך ממש כמו פירורים של זהב הפכו להיות. ואיזה ריח של חמאה מהמם יש פה. אני עכשיו מוציאה את זה ככה, שולפת עם הנייר, בגלל זה שמתי נייר אפייה, זה קל, פשוט מעבירים את זה מהתבנית לקרש חיתוך, ואני פורסת עם סכין לקוביות, איזה גודל שאתם רוצים. אוקיי, סיימתי לפרוס פה. עכשיו אפשר לשים אותם בקליק הזה של הגשת עוגה ועם פעמון כזה מעל, אני אוהבת לסדר אותם ככה בערימה, וזה מקסים וזה יפה ואנשים ישר
הולכים ישר על העוגה הזאת ואוכלים, זה עוגה שמתחסלת, זה עוגה שמתאימה בול ליד קפה, עוגה לשבת, עוגה לאחר צהריים. תראו איזה יפה, חבצק, ריבה, עוד בצק, פריך, חמאתי. מושלם, פשוט יעים, בצק רך. פשוט עוגה טעימה, זה טעים, זה כיף לנשנש אותה. כיף לאכול עוד חתיכה ועוד חתיכה. פשוט טעימה. עוגה של בית, עוגה כיפית. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, תכנסו לאתר ותראו. אם אתם רוצים להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב ולפייסבוק ולאתר שלי. קיצור, אתם יודעים את הנוהל. אני מאוד נהניתי, מקווה שגם אתם, ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.